לחתן. שתי נותנות החסות לכנס הזה, גם מכון שמחה נוח קרמר לאסטרולוגיה ולחקר המזרח הקדום, וגם האגודה הישראלית לאסטרולוגיה ולחקר המזרח הקדום, נוסדו על ידי פרופסור יעקב קליין ועמיתיו. המכון בשנת 1980, והאגודה שהיוזמה לה יצאה מקרב חברי המכון בראשות פרופסור קליין בשנת 1997. כלומר, בלעדיו כנראה בכלל לא היינו מתכנסים כאן היום, ולא גם ב-26 הכנסים הקודמים. מלבד זאת, שימש פרופסור קליין כראש המרכז ללימודי יסוד ביהדות, וכראש המחלקה לתנ"ך באוניברסיטת בר אילן. הוא גם עבד במשך 4 שנים כעמית מחקר על מפעל המילון השומרי באוניברסיטת פנסילבניה, ובשנת 2005 נבחר כחבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. עד כאן מה שנקרא באקדמיה פעילות חברתית. מבחינה אקדמית, אני מניחה שכולכם מכירים את פועלו, בכל זאת אסכם בקצרה. פרופסור קליין מתמחה, אנחנו כולם יודעים את זה, אבל בכל זאת נגיד, באסטרולוגיה ובחקר המקרא. בשדה האסטרולוגיה הוא נחשב למומחה עולמי לחקר הספרות השומרית והאקדית. תחום התמחותו העיקרית הם מזמורי המלך השומרים, ובפרט מזמורי המלך שולגי מן השושלת השלישית של אור, וספרות החוכמה השומרית, אבל גם נושאים רבים אחרים, כמו, ואני רק מונה שניים, אבל יש המון, הרקע ההיסטורי לגנאולוגיה של הנסין, האל האישי ותפילות אישיות בתת השומרית, ועוד ועוד ועוד. בשדה המקראי הוא מומחה לספרי השירה והחוכמה שבתנ"ך, ואף חיבר כמה מספרי עולם התנ"ך, ולבסוף, איך לא, יעקב גם עוסק במחקר השוואתי של ספרות המקרא וספרות מסופוטמיה, כולנו בניו. לענייננו, אוסיף עוד שכשהכנו את הכנס הזה, צפינו בריאיון המעמיק של פרופסור קליין עם תלמידיו פרופסור צפתי ופרופסור גבאי, ומשם קיבלתי עוד קצת רושם לשאלה הראשונה, כיצד היה המצב לפני הספר. אז פרופסור קליין מספר שהוא הכין מקראה של הטקסטים לתלמידיו מתרגומים שמצא במקומות שונים, וזה בעצם היווה את הבסיס לספר התרגומים המרהיב שכתב עם שין שיפרה. וזוהי, לטעמי, פיסת מידע מעניינת מאוד, משום שהואיל והספר הזה הפך את היצירות בו למעין קאנון עברי של ספרות מסופוטמיה, מסתבר שהבחירה בהן לא הייתה מלכתחילה לשם קאנון. עכשיו, זה נכון, לרוב כך אכן מתהווה קאנון בדיעבד, אך מעטות ההזדמנויות שבהן יש לנו הזדמנות לברר זאת ממש מפי יוצרי הקאנון. אז כעת אני מזמינה את פרופסור קליין בכבודו ובעצמו לספר לנו עוד קצת על המפעל הכביר הזה ודברים נוספים. בבקשה. אני בגיל כזה שלא כל מה שאמרו כאן, כל הפרטים שמעתי. אז אם אני אומר משהו שהוא סותר את מה ששמעתי או שלא נכון וכו' וכו', אני מראש מתנצל, אוקיי? עוד רק הערה אחת, בישיבות, בהרצאות האחרונות הדגישו את העולם הכנעני, את הכנענים שהיו בארץ וכל הדברים האלה וכו' וכו'. אני בעיסוקי בתרבות מזופוטמית, כן? אני יודע קצת אוגריתית גם, עסקתי גם באוגריתית ותרבות כנענית פה ושם וכו', אבל אני בעיקר מחשיב את עצמי למומחה יותר לתרבות מסופוטמית, ואני מתעסק יותר בהשפעות של תרבות מסופוטמית על המקרא ועל תולדות ישראל ועל תרבות ישראל הקדומה וכו' וכו'. לא כל כך, מפני שכל אלה שעסקו פה בתרבות הכנענית, הם היו בעצם אידיאולוגים. זאת הייתה אידיאולוגיה שלהם. אני לא, אין לי שום אידיאולוגיה כנענית. אני יהודי פשוט. אבל התעניינתי בתרבות המזופוטמית שהיא גובלת, בוא נאמר רק שהיא השפיעה על התרבות הכנענית, נגיד ככה או משהו כזה, אבל בעיקר בתרבות. אז לכן מה ששמעתי בזמן האחרון, כבר העלו הרבה פעמים, פעם רצו לעשות ממני כנעני,
ואז פרסמתי בארץ שאני לא קלני. זאת אומרת, אני לא, אני, אידיאולוגית אני לא, לא בתורה הזאת. טוב. קראתי למה שרציתי להגיד, קודם כל אני לא, אני מבקש גם מראש סליחה, שאם אני אעבור בחמש דקות או עשר דקות את הזמן שלי, לא מדקתי מה שאמרתי, יכול להיות שלא, אבל... ובכן, קראתי למה שאני, מה שאני אומר, בימים הרחוקים ההם, הורתו ולידתו של מפעל ספרותי מדעי ייחודי, שהטביע חותמו על לימודי המזרח הקדום ותרבות מסופטמיה העתיקה בישראל. אם זה נכון, נכון, אם לא, אז אני מבקש מכם סליחה. קודם כל אני רוצה להגיד כמה דברי תודה, ואם אני שוכח מישהו, ובכן, התוכנית הרשמית של הכנס הזה הועידה לי תגובה ודברי סיכום. אבל איך יכול אדם להכין מראש דברי תגובה וסיכום ראויים להרצאות שטרם שמע? ואני חייב להתכונן לכל דבר. אני לא, וגם לא זוכר כל מה שנאמר. לפיכך הכנתי במקום זה דברים על הורתה ולידתה של האנתולוגיה בימים הרחוקים ההם, נושא הכנס הזה, ואיתכם הסליחה. אולם, לפני שאדבר על האנתולוגיה, ברצוני להודות לכל מי שתרם לכנס המעניין הנפלא הזה, ואם אשכח מישהו, אני אבקש מראש סליחה ממנו. אני בטוח שאשכח. בראש וראשונה תבורכנה שתי התלמידות המצטיינות והחכמות שלי, נילי סמט ונוגה איילי, שהגו, אני מקווה שהן הגו, זה לא, לא עוד אנשים, שהגו ויזמו וארגנו וניהלו את הכנס הזה, עליהן ועל כמותן נאמר במשלי חכמות נשים בנתה ביתה. שנית מגיעה תודה רבה למרצות ולמרצים שהתאימו והחכימו אותנו מתורתם, ובמיוחד אלה שטרחו ובאו אלינו ממרחקים מעבר לים, כמו צבי איבוש ומברנדייס וסטפן מול ומהיידלברג ודריבה מברצלונה. אם שכחתי מישהו, אז אני מבקש סליחה מראש. אני גם מבקש סליחה כבר שאני לא מדבר אנגלית, כי לא כולם... שישית מגיע יישר כוח ליושבי ראש הנכבדים ששמרו על לוח הזמנים ומנעו מכנס זה להימשך עד השעות הקטנות של הלילה. ולבסוף אני מודה לכל הקהל המאזינים שכיבדו אותנו בנוכחותם, לכולכם אני רוחש תודה עמוקה. ועתה להורתה ולידתה של האנתולוגיה, כן, כי בחרתי לדבר איך נתחברה האנתולוגיה, זה לא סיפור מאוד מעניין, אבל זה עוד מעניין אותי. ובכן, פתגם ידוע אומר, אין הנחתום מעיד על עיסתו. ומה שעיסה זו, לשתי, לא לשתי ולא אפיתי לבדי, אלא בשיתוף עם המשוררת שין שפרה, זכרונה לברכה, והיא לדאבוננו הרב מנועה מלהיות נוכחת בכנס זה, ולא תוכל להגיב על דבריי, על אודות מפתלנו המשותף. ואם בכל זאת החלטתי לדבר על האנתולוגיה ולתאר את הורתה ולידתה, אז עם שותפתי שין שפרה המנוחה, הסליחה. אני פה מבקש ממני סליחה מראש. עמדתנו המשותפת, עבודתנו המשותפת על האנתולוגיה ערכה זמן רב וגזלו משפרה וממני שנים רבות של עבודה. לא יכולנו לעבוד על הפרויקטים הקטנים והנפרדים שלנו. כדי להמחיש את הזמן הארוך והמאמץ הגדול והממושך שהשקענו במפעל ספרותי מדעי זה, אני קורא לזה ספרותי מדעי, היא ראתה את זה מנקודת ראותה רק כספרות, יותר ספרותי, אני יותר מדעי, משהו כזה, כי הדברים מדויקים שם, פחות או יותר.
אז אני מצטט בשינויים קלים לספר באוזניכם, כן, את מה שכתוב באנציקלופדיה. עבודתה הגדולה ביותר של שין שפרה, שאותה עשתה בצוותה עם פרופסור יעקב קליין, אני לא ידעתי את זה, עכשיו אני שומע את זה פעם ראשונה, היא מפעל התרגום שהקדישה לו 15 שנים מחייה, שנקרא בימים הרחוקים ההם אנתולוגיה משירת המזרח הקדום. השניים תרגמו יצירות ספרותיות, ספרותיות משפות המקור, שומרת ואגדית. אנתולוגיה זו של השירה בת ה-4500 שנה, מחזיקה כ-670 עמודים, והיא מכילה אפוסים, מיתוסים, מחזירי שירים, כגון עלילות גלגמש, אנומה אליש, מחזירי שירה תמוז, תמוז וישטר ועוד. זה מה שכתוב שם. מחבר הערך הזה הוא מוסיף, ערכו של תרגום זה הוא ייחודי. לא אני אמרתי, זה הוא אמר. מאחר שמקור רוב התרגומים הקלאסיים לעברית הוא בתרבות המערב, ואילו בתרגום זה נלקח מתרבות המזרח, כי זה חלוצי, זה ראשוני. התרגום חושף את התשתית המשותפת של המתוגדלת של המזרח הקדום ושל סיפורי הבריאה והמבול המקראיים, ומגלה קול נשי ייחודי מלא עוצמה. זה חדש בשבילי, קול נשי, אני שמח. סוף ציטוט. ברשותכם אביא להלן כמה עובדות על הורתה ולידתה של האנתולוגיה מנקודת ראות המבט אישית סובייקטיבית של אחד משני המחברים, עבדך הנאמן. כידוע, עיקרה של ספרות המזופוטמית שנשתמרה בידינו נכתבה בשתי שפות עתיקות ששלטו במספר במשך 3,000 שנים לפני הספירה, שומרית שהיא שפה מבודדת לחלוטין מבחינה לינגוויסטית, ואקדית שהיא לשון שמית עתיקה. שתי לשונות נשכחות אלה והספרות הספרות הענפה שנתחברה בהן זכו לתחייה בזמננו בחוגי האקדמיה בזכות האשורולוגים וחוקרי המזרח הקדום, והן נלמדות ונחקרות באוניברסיטאות הגדולות והחשובות בעולם. אני התוודעתי לשפות אלה במיוחד בזכות מורי ורבי פרופסור פנחס ארצי, זיכרונו לברכה, מי שמשכיר אותו אז, שהחל ללמד קורסים בספרות מזופוטמית בבר אילן, אני צריך להגיד בבר אילן בעצם, התלהבותו של פרופסור ארצי משפות עתיקות אלה ובקיאותו בהן התחרו זו בזו. וסחפו איתם מספר קטן של תלמידים תמימים, לא מעשיים כמוני, שהתעניינו בבלשנות ובספרות עתיקה. באופן זה הגעתי להכרת הלשון האקדית ודרכה ללשון השומרית, שתי הלשונות המהוות את התשתית להכרת התרבות המזופוטמית. ובתור אוהב ספרות מצאתי עניין בספרות היפה שהתחברה בלשונות אלה, ולפיכך בכל ימיי האקדמיים למדתי ולימדתי ספרות מסופוטמית יפה. אם זה יפה או לא יפה זה כבר עניין לחוקרי ספרות ממש. ועתה לתולדות חיבור הספר בימים רחוקים ההם שאותו אנו חוגגים היום. בתחילת הוראתי באוניברסיטת בר אילן, שנים רבות לימדתי ספרות שומרת וספרות אקדית בתרגום לאנגלית מתוך אנתולוגיות ידועות, כמו למשל פריצ'ארד, אנשנטיסט, A&ET, מי שיודע איזה, כן, ועוד ספרים אחרים וכדומה. מן הסתם כך נהגו גם עמיתי האשורולוגים בשאר האוניברסיטאות. ואז עלה בדעתי
הרעיון לתרגם לעברית מבחר של יצירות ספרותיות מן השומרת והאקדית, ולעשות מהן חוברת לימוד לשימוש בקורסים שלי. שיערתי שעמיתיי באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת תל אביב ובשאר אוניברסיטאות יש להם אותה בעיה. והאמנתי שבמאמץ משותף נוכל ליצור חוברת תרגומים כזו. פניתי לידידי רפאל קוצ'ר, זיכרונו לברכה, מי שהכיר אותו, כן, חוקר גדול גם אשורולוג, שלימד כמוני אשורולוגיה באוניברסיטת תל אביב, והצעתי לו לשתף פעולה בפרויקט הזה. אם זיכרוני למתני, קוצ'ר התעניין יותר בהיסטוריה מאשר בספרות. ולא קיבל את הצעתי. אם זיכרוני למתני, ויכול להיות שהוא מתני, וכמו שמעתי דברים אחרים, קוצ'ר הפנה אותי על המשוררת שין שפרה, שלמדה ולימדה ספרות באוניברסיטת תל אביב. והיא התעניינה במיוחד גם בספרות מזופוטמית. עכשיו אני לא מבטיח לכם שכל מה שאני אומר עכשיו זה עובדות, אבל זה ככה אני זוכר. וכדי להכיר בקרוב את הספרות המזופוטמית, ישבה שין שפרה בקורסים שלי שנה או שנתיים, שנתיים, כן, על הנושאים האלה, אוקיי? כשומעת חופשית, וחיברנו ביחד רשימת יציאות שהחלטנו לתרגם. וכך התחילה מסכת ארוכה של שיתוף פעולה אינטנסיבי ביני ובין שפרה על תרגום ספרות מזופוטמית. עבודתנו התנהלה לפי סדר זה. תחילה אני תרגמתי כמיטב יכולתי את היצירה לעברית מן המקור שהיה לפניי בתעתיק מדעי בינלאומי. אוקיי, גם אני לא, לא, אני קורא את קרב יתדות, אבל אם אפשר אני נעזר בתעתיקים. כך נעזרתי כמקובל בתרגומים לאנגלית של היצירות, שעד בידי מיטב החוקרים במקרה שבהם הטקסט, במקרים שבאמת הטקסט היה משובש, קטוע או קשה לקריאה, בדקתי אותו מן המקור הראשוני, כפי שהתפרסם בכתב היתדות, או מצילום קרי של היתדות המקוריות עצמן, ועשיתי מאמץ להשלים את המילים השבורות והחסרות מתוך זהירות הראויה כמקובל. כמו כן, חיברתי מבוא קצר לתרגום כל יצירה. כאן ברצוני להדגיש כי השתדלתי שכבר התרגום הראשוני שלי יהיה ספרותי פיוטי במידת הצורך ובמידת האפשר. ולא סתם איזה תרגום מילולי פרוזאי. את התרגום שלי מסרתי לשפרה, והיא הציעה לי תיקוני לשון וסגנון חשובים לתרגום שלי ולתרגום שלי. במשך הזמן, תוך כדי עבודתנו והשתתפותה של שפרה בקורסים שלי על הספרות המזופוטמית, שפרה רכשה ידע בסיסי, אבל טוב מאוד, בקריאת ובהבנת הטקסטים הספרותיים שתרגמנו, ולימים נטלה לעצמה את החופש לתרגם יצירות קצרות לפניי גם. אולם, יש לציין שהיא לא הגיעה ממש ליכולת קריאה בכתב יתדות. שזה, בשביל זה אתה צריך ללמוד אשורולוגיה ארבע שנים. אוקיי? בו הטקסט היה כתוב. אלא קראה את הטקסט מתעתיק כמוני, כן, באמת בעיקר, לאותיות לטיניות, במקרים שבהם התעוררו ספקות באשר למובן המילולי של המקור, היא לא כל כך יכלה לחלוק עליי. בכל זאת אני הייתי אז קיבלה את פסיקותיי. כאשר הספר עמד לפני הכנסתו לדפוס, כאן אני דילגתי על דברים שלא רציתי
ששהם, בוא נגיד ככה, מגלים טפח ומכסים טפחיים. אני מדלג. כאשר הספר עמד לפני הכנסתו לדפוס, שפרה לחצה עליי להסתפק במבואות הקצרים הבאים לפני תרגומה של כל יצירה ויצירה, ואילו אני התעקשתי לכלול בספר עוד שני מדורים, לכאורה לא חיוניים, שהוסיפו נפח של כ-80 עמודים לספר הזה, והם הערות ביבליוגרפיות מפורטות לכל יצירה ויצירה ומפתח השמות. וכך הפך ספרנו מספר ספרותי עממי קליל, מצוין אבל קליל, משהו, לספר מדעי לימודי כבד כלשהו, קצת. וזה באמת הפריע קצת לשפרה, אבל מה לעשות, אני עמדתי על כך. רציתי שהספר יהיה גם ספר לימוד, גם בבר אילן וגם באוניברסיטאות, כמו ששם למדים ספרות עתיקה בצורה, כן. עם הופעתו, ספרנו עשה רושם גדול בחוגי האקדמיה וגם בעולם הספרות בארץ. והוזמנו לשוחח עליו בבמות ספרותיות שונות, בכל מיני ספרותיות שונות. וזה שעשה רושם, כן, הכנס הזה הוא ההוכחה המובחקת לזה, שאחרי 25 שנה הספר עדיין משמש נושא לאיזשהו, כן, אז אני לא מתגאה כל כך, אבל אבל עובדה היא שהספר עשה רושם. הופתעתי לגלות כי למרות הופעת שמה של שפרה לפני שמי במחברת הספר, רוב עמיתיי החוקרים, אני מתכוון, כן, משהו כזה, סבורים שחלקי בחיבור הספר הזה היה קצת גדול משלה. כך היה, כך הרגשתי או משהו כזה, יכול להיות שאני טועה, אבל כך הרגשתי. מי שמכיר מקרוב את העובדות מאחורי חיבורו של הספר, אני סבור, אני בטוח, ואני משוכנע, שאנתולוגיה זו, תסלחו לי על הביטוי עכשיו, יצאה יחידה במינה, רק משום שהיא תוצאה של שיתוף פעולה הדוק והרמוני, הוא היה, כן, בין אשורולוג מומחה ובין משוררת מוכשרת ורגישה, שהצליחו באופן מפתיע, הצליחו לשתף פעולה ביניהם. זה לא כל כך קל. תדעו לכם, לשתף פעולה בין משורר ובין חוקר, חוקר שפה, פילולוג וכו' וכו', זה לא דבר קל. אני יכול רק לספר לכם סיפור אחד, ש מורי ורבי, זכרו לברכה, הגדול, קרמר, כן? בשלב מסוים, הוא התחיל, עוד בתחילת הקריירה שלו, לפני שהספרים שלו התפרסמו והפכו להיות בלסט-סלרס בכל העולם, כן? על הספרות השומרית, כן? הוא ניסה לשתף פעולה עם איזו משוררת. ואחרי כמה חודשים, השיתוף הפעולה נשבר. לא יכלו להגיע ל... יש כל מיני סיבות לזה. אני לא... מי שעבד עם משוררת וחיבר דבר כזה, אז הוא יודע מה מאחורי הדברים האלה. ובכן, אני הצלחתי לשתף פעולה, וכל אחד מאיתנו תרם
ממיטב כישרונו האינטלקטואלי והאומנותי למפעל המשותף הזה. נמצא שיצא מתח ידינו יצירה ייחודית, אתם יכולים לחולק על זה, אבל אני חושב, יצירה ייחודית, שאף אחד משנינו לא היה מסוגל ליצור לבדו. תזכרו את זה, אני עכשיו אומר משהו שמי שמבין, מי שמכיר קצת מה מאחורי הדברים ומתחת לזה הוא מבין את זה, אוקיי? אף אחד לדעתי משנינו, לא אני ולא המשוררת, לא יכולנו להוציא, כן? טוב, זה לא הספר הכי חשוב בעולם, אבל זה ספר שאם חוגגים אותו אחרי 25 שנה, זה סימן שהספר טוב. אז דבר כזה לא יכול, לא, אני לבדי לא יכולתי להוציא. לבד, דבר כזה. עכשיו, ובכן, כל אחד מאיתנו תרם מיטב כישרונו למפעל המשותף. ויצא, אני חוזר על מה שאמרתי, כן, מתחת ידינו יצירה ייחודית. באנתולוגיה זו כללנו את רוב היצירות המזופוטמיות הקלאסיות החשובות, וכאן אני שמעתי כמה דברים שהם חולקים על זה, שוודאי יש עוד יותר חשוב, אפשר למצוא אולי עוד חשובה אחת או שתיים יותר, ויש עוד הרבה חשובות וכו' וכו', אבל אלו היו היצירות החשובות ביותר שאני הכרתי. ואני השתמשתי באנתולוגיות האנגליות, של אנשים גדולים, ששמחתי עליהם, זה מיטב הספרות המזופוטמית, מה שכדאי לצרף, מה שמצאו החוקרים, רוב החוקרים וכו' וכו'. אז לכן, אני אמרתי את הביטוי, כן, שכללנו פה את רוב היצירות המזופוטמיות הקלאסיות החשובות, ומה שנותר ברובו, כן, הוא לפחות רובו, הוא פחות קלאסי, קצת יותר דל או משהו כזה, ולא כל כך מעניין את הקהל הרחב, כולי. וגם קצת משני בחשיבותו, נגיד, או משהו כזה. יכול להיות שאני טועה. מסיבות אלו ואחרות, אני לא ראיתי לנכון לפרסם לבדי לקט תרגומים דומה. לא רציתי לנסות, לא רציתי להיכשל. ולדעתי, גם לו ניסיתי, לא הייתי מצליח להוציא מתחת ידי לקט בסדר גודל ובאיכות גבוהה כמו האנתולוגיה הראשונה שראתה אור לפני חצי יובל שנים, ואותה אנו חוגגים היום. אני מתנצל בסוף דבריי שאני קורא לזה אנתולוגיה. מי יודע אם אפשר לקרוא לזה. שמענו כאן הרצאה שלמה על אנתולוגיה, מה זה אנתולוגיה? ואני לא התעמקתי בזה כשחברתי את האנתולוגיה. הכרתי כמה אנתולוגיות ועשיתי את זה לפי זה. אני לא בדקתי את זה שיטתית כל כך כמו ששמענו הרצאה, אתה מבין? זה הרצאה מדעית, כן? אני לא יודע אם זה לא היה מפריד דווקא לחבר את האנתולוגיה, אבל לא בטוח שזה עוזר לי, כן? אז אני לא... אז תסלחו לי שכל הזמן קראתי לזה אנתולוגיה, אוקיי? אם בעיני מישהו זה לא אנתולוגיה קלאסית. באמת אפשר שהיא ראויה לכותר הזה, לשם הזה, אוקיי? כי זאת לדעת. עכשיו זה המשפט האחרון שלי, אני חוסך מכם כל מיני דברים. לחיבורו של אנתולוגיה בסדר גודל ובאיכות גבוהה, כמו האנתולוגיה שאני הוצאתי עם שהיא שפרה, כן? ומה שאני עכשיו אגיד, יכול להיות שאנשים יודעים משהו מאחור הדברים, מה כוונתי, אני לא אגיד את כוונותיי. ובכן,
באיכות גבוהה, כן, כמו אנתרולוגיה זו, נחוץ יותר ממחבר אחד, לדעתי. כמו שאומר הפתגם בספר כהלת, טובים האחד מן השניים. והמבין יבין. Thank you very much. Before concluding this conference, I would like to thank all those who contributed to its success under complicated circumstances. First, I would like to thank all our honored speakers and presiders, those who came from various Israeli institutions and our distinguished guests from abroad. Thank you for very instructive and innovative talks from which we all learned a lot. Thank you to our friends Uri Gabay and Yori Cohen for taking active part in planning and handling this event. I would also like to thank the devoted workers of Bar Ilan who helped us navigate the many uncertainties of these few last days. Rinat and Sharona from the Department of Hebrew and Semitic Languages, Arye, who is in charge of transportation, very special thanks to Shifra Barbanel, the real boss, who made this event possible through endless and diligent work. Last but not least, I would like to thank my dear friend Noga Ayali Darshan, head of the Kramer Institute of Assyriology and Ancient Near Eastern Studies. It is a real pleasure to plan and carry out such a project with a colleague who is not only a great scholar, but also a real friend. Since the establishment of the Israeli Society of Assyriology, we have a tradition of concluding every conference with a meeting of the members of the society called Betzavta, together, to discuss some formal matters and future plans. So I would now like to formally conclude the conference. All members of the society are now welcome to stay here for Betzavta. Thank you very much.